אנחנו עוברים כעת לחלקו השני של המפגש, שבו יישאו החברים והחברות החדשים את הרצאות הבכורה שלהם. אני מתכבדת להזמין את פרופסור ינון בן עירייה לשאת את הרצאתו חיפוש אחר נקודות תורפה בתאים סרטניים. אוקיי, תודה רבה לידין על ההצגה. בעצם ידין נתן הקדמה מצוינת להרצאה שלי. זו זכות גדולה לי להיבחר ולהשתייך לאקדמיה הלאומית למדע, ותודה לחברים על הבחירה בי. את תחילת הקריירה המדעית שלי אני חב לפרופסור דוד גבעול. הגעתי לדוד כסטודנט לרפואה עם רעיון לעבודה דוקטורט PhD, שמתואר כאן בסכמה הזאת ולא נרחיב על זה. הרעיון היה קצת נאיבי, אבל בזכות הרעיון דוד קיבל אותי לדוקטורט והתחלתי לעבוד על מבנה הנוגדן. בכל אופן, הרעיון הזה לא הרפא ממני וחזר שוב ושוב בווריאציות שונות לאורך הקריירה המדעית שלי, ונדבר על זה קצת פה. אז איך נוצר סרטן? אנחנו מונים מספר סיבות להופעת סרטן. קודם כל, מוטציות בגנים מסוימים, שינויים לא גנטיים, מה שנקרא אפיגנטיים, במבנה הגנום ותפקודו, גורמים מסייעים בסביבת התא הסרטני, למשל מזהמים סביבתיים, גורמי דלקת, מטאבוליטים, זה תוצרי ריאקציה אנזימטית, ואפילו עודף גירוי אימוני, כמו בהקשר לרעיון המקורי שלי בדוקטורט. בכל מקרה, בלי מוטציות, אין סרטן, גם בנוכחות הרבה מאוד גורמים מסייעים. מה עושות המוטציות? המוטציות הסרטניות משנות את התנהגות התאים. הם מפסיקים לציית לחוקי הסביבה. תאי סרטן מוטנטים פולשים ומשתלטים על שטחים פרטיים של השכנים. מנגד, עומדים חלבונים נוגדי סרטן ומנסים לבלום פלישה, לדוגמה, P53, אותו זיהינו כסלקטור יעיל במיוחד במעי. לאחרונה למדנו להפתעתנו שמוטציות סרטניות אינם ייחודיות לתאים סרטניים. הן נוצרות ומצטברות ברוב הרקמות הבריאות, כבר בעובר וביתר סט עם הזדקנות תאי הגוף. לדוגמה, אם נושאי מוטציות סרטניות בוושט הנורמלי, שמצטברים עם הזמן, מעל לגיל 70 רוב התאים בוושט הנורמלי נושאים מוטציות סרטניות. בכל אופן, למרות זאת, רוב אותן מוטציות לא גורמות לסרטן בכל מהלך החיים. אחרת, רובנו היינו מתים מסרטן הוושט, שלמזלנו זה מחלה נדירה. עם זאת, אנחנו מניחים שלמוטציות האלה תהיה משמעות בטיפול אם וכאשר יופיע סרטן, ונראה את זה עוד מעט. אז מתי בכל אופן מתרחשת התמרה סרטנית? אפשרות אחת זה הופעת קומבינציה ספציפית של מוטציות סרטניות. ואפשרות אחרת זה שילוב של מוטציות סרטניות עם גורם סביבתי מסייע. החלק גדול מהעבודה שלנו מתמקד בגורמים הסביבתיים המסייעים, ונראה מספר דוגמאות. לתא הסרטני יש נקודות תורפה רבות. הבית הסרטני רעוע בשל ריבוי מוטציות ואופיין. תרופות הפוגעות בנקודות התורפה שלו יכולות למוטט את הבית. תאי הסרטן מודעים לנקודות התורפה שלהם ומנסים להסתייע בגורמים סביבתיים לצורך חיפוי על נקודות התורפה. לדוגמה, בעבודה שעשינו עם אלי פיקרסקי שנמצא פה, מצאנו שדלקת כרונית יכולה לגונן על תאי סרטן ממוות. זיהינו את אחד המנגנונים העיקריים לפיהם בעזרתם הדלקת מגוננת על תאי הסרטן, ואפילו הצענו אמצעים לסיכול התהליך. בעצם לדוגמה, תרופות אנטי דלקתיות כמו אספירין ודומר, שמחבות את להבות הדלקת ומפריעות להתקדמות הסרטן. דוגמה שנייה, הם חיידקי מעיים כסייעני סרטן. מקובל לחשוב שמוטציות סרטניות
פועלות באופן אוטונומי לחלוטין. אך בעבודה שעשינו לא מכבר בחיות מודל, מצאנו שמוטציות ששכיחות מאוד באדם, מוטציות סרטניות ששכיחות מאוד באדם, כמו המוטציה הזאת, זקוקה לסיוע חיצוני, במקרה הספציפי הזה, לסיוע של חיידקי מעיים ותוצריהם, על מנת לפעול את פעולתה הסרטנית. אם אנחנו מסלקים את חיידקי המעיים הללו, למשל על ידי טיפול אנטיביוטי, אותה מוטציה שגרמה קודם לסרטן, מגוננת עכשיו על המעי מפני סרטן, ובעצם משביחה אותו. כרגע אנחנו מבררים האם התהליך הזה חל גם בבני אדם, כפי שאמרתי זה במודל חיה עד כה, ואם נמצא שאכן המודל הזה מתממש בבני אדם, אפשר לחשוב על אוכלוסיות בסיכון לפתח סרטן המעי הגס, ולנסות להחליף את חיידקי המעיים הרעים שלהם וטובים, או לנטרל את התוצרים הרעים ולהחליף אותם בטובים. לא כל סוגי הסרטן מסוגלים לחפות על הנקודות התורפה שלהם על ידי גורמים סביבתיים. חלק מסוגי הסרטן מכורים באופן מוחלט למוטציה השלטת שלהם. ההתמכרות למוטציה מייצרת נקודת תורפה. לדוגמה, תאי לוקמיה מיאלואידית כרונית מכורים לתוצר המוטציה שהוא האנזים P210, אותו אפיינתי עוד בפוסט-דוקטורט. פתרון למצב הזה זה לעורר תסמונת גמילה הרסנית בתא המכור באמצעות תרופה המנטרלת את האנזים הסרטני P210. ואכן, אחד הפרויקטים הראשונים שעשיתי כאשר חזרתי לארץ, הקמתי מעבדה חדשה בבית הספר לרפואה של האוניברסיטה העברית, היה פרויקט שיתוף פעולה עם אלכס לויצקי, ובאמצעותו ניסינו לאתר מעכבים של האנזים הסרטני הזה, P210, שיחריעו את התא המכור. הפרויקט הזה הצליח ברמת המעבדה, וסיפק את אחת מהוכחות ההיתכנות הראשונה, שתרופה שהיא מבוססת על מולקולה קטנה יכולה לעכב אנזים סרטני ולהכריע תאי סרטן. המעכב שלנו לא הגיע לקליניקה, אבל מאידך, לפי עדות החוקרים מנוברטיס, במאמר היסטורי שהם כתבו, שימש כמקור השראה לפיתוח אחת התרופות היעילות והמוצלחות ביותר בטיפול בסרטן, מאז ומתמיד, קוראים לה גליבק. חולים, חלק, רוב החולים שמטופלים בגליבק מחלימים, מבריאים מהמחלה או חיים שנים רבות, כבר 20 שנה מאז התחילו עם הטיפול הזה, ללא תסמינים של המחלה. לצערנו, גליבק היא דוגמה יוצאת דופן. רוב התרופות מהסוג של גליבק שמעכבות אנזים אנזימטי לא פועלות רק לזמן מוגבל, בדרך כלל חודשים עד שנים ספורות, כי הטיפול בתרופה כנגד המוטציה השלטת יעורר על פי רוב מוטציה חדשה שתלביש את התא הסרטני בתחפושת, אותה התרופה המקורית לא תכיר. ואם נחזור וננסה להתאים לתחפושת החדשה תרופה חדשה, התא יגלה מוטציה שלישית, תחפושת חדשה, ושוב התרופה תעבוד לזמן מוגבל. ייתכן והסיבה המרכזית לחמקנות של התאים הסרטניים היא מאגר המוטציות הזמין, שנבנה עוד בתאים הבריאים, כפי שאתם זוכרים, זה השערה שאנחנו בודקים אותה היום במעבדה. לסיכום, בעצם אנחנו משחקים על זמן שאול. אני מניח שבקהל הזה, בניגוד לסטודנטים שאני מלמד אותם, יש עדיין אנשים שמכירים סרטים של אינגמר ברמן, למשל, הסרט המפורסם, סרט המופת, החותם השביעי, שבו האדם הזה, שזה האביר, משחק על זמן חיים, שח, מול מלאך המוות לענייננו הסרטן. אוקיי, אז מה בכל אופן אפשר לעשות? איזה פתרון אפשרי אנחנו יכולים להציע למוטציות חמקניות? אחד המחשבות שמנסים אותם, זה שילוב של תרופות אנטי-סרטניות, כאשר הרעיון הוא לתקוף סימולטנית
מספר מטרות באופן שלא ישיר זמן לתא הסרטני לגייס מוטציות חדשות. לפי אותו עיקרון, הצלחנו לא מזמן לפתח סדרה של מולקולות שכל אחת מהן עובדת בעצם כטיל מתפצל. יורות פצצות לעבר מטרות שונות בתא הסרטני, כך שלא יספיקו לגייס מוטציות חדשות. התרופה הניסיונית הזאת הצליחה מאוד בניסיונות פרה-קליניים, וכרגע נמצאת בניסוי בארצות הברית וחולי לוקמיה חשוכי מרפא. אז אולי יש אור בקצה המנהרה, ואתם רואים שהאביר פה מהסרט של ברגמן מתחיל לחייך, כי הוא חושב שהוא עומד להביס את הסרטן. לבסוף אני רוצה להודות לכל עמיתיי לדרך המדעית, דורות של סטודנטים ופוסט-דוקים שעבדו במעבדה, חלקם כבר נושאים משרות בחירות במכוני מדע ורפואה בארץ וגם בעולם. ותודה מיוחדת לארבע שותפים ארוכי דרך, מנהלת המעבדה שלי עירית סניר אלקלעי, ושלושה חוקרים שותפים שחלקכם בטח מכירים אותם, אלי פיקרסקי, משה אורן ואהרון צ'חנובר. תודה רבה לכם.